דיירים יקרים, הכירו את אגף קשרי הקהילה של עמידר החדשה. נעים מאוד. האגף הוקם כחלק מהתחדשות החברה, השמה את לקוחותיה במוקד פעילותה, מתוך ראייה חברתית והבנה כי מה שחשוב באמת הוא לא רק קורת גג, אלא האנשים החיים תחתיה. עיקר פעילות אגף קשרי קהילה מתבצעת בשותפות מול הרשויות המקומיות. במסגרת שותפויות אלו, הקימה עמידר החדשה מרכזים קהילתיים המופעלים בשותפויות עם ארגונים מקומיים, ויחד עם פעילות החברה במרכזים נוספים ובמתנסים, יוצרים מסגרת של פעילות קהילתית עבור דיירי הדיור הציבורי. במרכזים אלו מתקיימות פעילויות חינוכיות וחברתיות לעידוד מעורבותם ולהעצמתם של כלל תושבי הקהילה, והם מהווים אבן שואבת לילדי השכונה ומקום מפגש שיוצר קהילה פעילה, תומכת ומחבקת. ומה עוד עושה אגף קשרי הקהילה עבור קהילת דיירי הדיור הציבורי? מלגות לעידוד השכלה גבוהה ותוכניות לפיתוח עצמי וקידום תעסוקתי. למבוגרים והוותיקים, האגף עוזר במיצוי זכויות ומסבסד תוכניות המאפשרות עצמאות וביטחון. וילדי הקהילה נהנים מפעילויות המועדוניות ופעילויות הקיץ לילדים, כגון קורסי הכנה לכיתה א'. האגף גם מפעיל את ליגת הכדורגל עמידר בקהילה, בה משתתפים מאות ילדים מדי שנה. וחכו שתשמעו על שאר השירותים. קידום תעסוקתי ופיתוח אישי ומקצועי, כולל תוכניות ייחודיות לנשים, כנסי מיצוי זכויות והנגשת מידע, קרן תמיכה ייחודית למשפחות הזקוקות לכך, פיתוח קהילתי לסביבת הבניין והחצר, ליווי דיירים בתהליכי התחדשות עירונית, ועוד מלא שירותים, פעילויות ודברים טובים לקהילה. מנהלי הקהילה האזוריים זמינים עבורכם בשטח לאורך כל ימות השנה, ונציגינו במרכזי השירות ישמחו להעניק פרטים והכוונה. אז בואו, הצטרפו לקהילה וקחו חלק בתוכניות השונות. תוכלו גם למצוא פרטים במרכזים הקהילתיים ובאתר עמידר החדשה, ופשוט להגיע. אז נתראה בקהילה.